כבוד ראש העיר, סגניו, רב העיר, ראש הישיבה התיכונית, יושב ראש האגודה למען החייל, בני המשפחות השכולות, קהל יקר, מכובדיי כולם, הערב אני מביאה אליכם את דבר האחים השכולים. לנו, האחים השכולים, מעמד מיוחד ומורכב. ההורים הם ליבה של המשפחה. הם נתפסים כנפגעים העיקריים, נושאיה של הטרגדיה. המשימה להיות אח שכול ואחות שכולה היא אפוא מלאת סתירות ולא לגמרי מוגדרת. בייחוד מאחר שהחברה מפחיתה בערך השכול שלנו. מצפה מאיתנו לתמוך ולא להתמך, ומבקשת שנבין את ההורים ולא נבקש הבנה לעצמנו. אז מי אנחנו האחים השכולים? אח שכול מקבל על עצמו זהות חדשה, הזמן שלפני המקרה הנורא והזמן שאחרי. ואחרי הזהות החדשה שאנו מאמצים לעצמנו, אנחנו האחים השכולים שמחים פחות, כי כל אירוע, משמח ככל שיהיה, מזכיר לך שחסר מישהו לצדך. אנחנו, האחים השכולים, זה שק עצבים, כי כל דבר מטופש מעצבן אותך. אנחנו, האחים השכולים, זה חצי פילוסופים. לפתע, כל העולם מקבל זווית אחרת. ולאותו האח השכול, אין מישהו שבאמת יכול להבין אותו. ההתמודדות עם הכאב על אובדן אח, שהוא בהרבה מקרים האדם הכי קרוב. ההתמודדות עם ההורים, עם היחסים בינינו בצל האובדן, עם זיכרון האח, עם ניסיונות ההנצחה, עם המציאות החדשה שנכפתה עלינו בין רגע, יש לה השלכות עצומות על כל חיינו. האובדן כבד, לעתים כבד מדי. השיח עם ההורים הוא בלתי אפשרי. הכאב שלהם לא ניתן להקלה, לא על ידם ולא על ידי. דווקא אם יש משהו ששובר אותי לגמרי, מנפץ לרסיסים, זה לראות את כאבם. באופן אירוני, דווקא אז, אומרים לנו, לא פעם, תהיו חזקים בשביל ההורים. אין להם מושג כמה בקשה זו היא בלתי אפשרית. זה החלק הקשה ביותר. ואיך אשתף בכאבי את הוריי? האם הם יכולים להכיל גם את זה? הרי הם לא באמת יכולים. וכואב לי. כואב לי כל כך שאני כל יום חושבת שאין לי את הכוח להתחיל מחדש. כל יום אני חשה ייאוש, וכל יום מחדש אני אוספת את עצמי חזרה ובוחרת בחיים, יום אחרי יום. אז מה בעצם הביא אותי לבחור בחיים? דווקא הוא, דווקא האח היקר. ומדוע? בגלל הזיכרון. יש שיראו בנסיעת לפיד הזיכרון נטל, ויש שיראו בו זכות גדולה. הזיכרון זה כל מה שנותר. כאחות שכולה, אני בוחרת לשאת את לפיד הזיכרון של אחי חגי, דרך העשייה במסגרת הצבאית והדיבור אודותיו. לכם משפחת מעלה אדומים, אני מנצלת במה זו בשם כל האחים השכולים כדי להודות לכם על החיבוק החם והאימות שלנו ושל הורינו אל לבכם. על היותכם מלווים ושווים ומראים, כי זכרם של יקירינו לא היה לשווא.